אוי לא, זה המים של המפל! לי יותר מגניב זה לנסוע בתוך מים. נכנסנו למים, חיים! חיים! תקדימה במים! איי. אנחנו לא אוהבים להתקע, נכון? מה זה קרה? וואו, נשרף. מה זה? מה קרה עכשיו, אמיר? בוא ניתן לי כאן. וואה. אמיר. בואו נצא שנייה מהאוטו אבל. עם כל העשן הזה אני חושב שכדאי להסתכל מה קורה. אני חושבת שכדאי לצאת מהאוטו. מה את לא אני חושבת?